על המלחמה הכלכלית הזאת סביר להניח שלא שמעתם. בכל זאת היא מתנהלת הרחק מכאן, והיום נראה שהסכם שלום גם הוא רחוק מאוד. 韓国側のキャッチオール制度の法制上大量破壊兵器とミサイルのみを対象としているわけでありまして通常兵器キャッチオールについての法的根拠が不明確だと考えざるを得ません。בימים האחרונים הרחובות בקוריאה הדרומית נראים כך. מפגינים קוראים חולצות שיוצרו ביפן, משליחים לפח סמלים של מותגים יפניים ושופכים בקבוקי בירה ומים שהגיעו מהאי השכן. בתחנות הדלק במדינה מסרבים לתת שירות לכלי רכב יפניים, והרשתות החברתיות התמלאו בפוסטים, תמונות והשטגים שמעודדים את החרם. כאן, טרז'וב לא פויגו. אילבוני אילסרוק, אורי קומינדרון, חמקה מונצ'סו. אירון פולמיונדון, שניהם הן הגעיה זו כשמדה. הקרב החדש בין היריבות הישנות מאסיה החל בתחילת החודש. אז הכריזה יפן כי תטיל מגבלות על מכירת כימיקלים שחיוניים מאוד לענקיות הטכנולוגיה בסאול. בטוקיו האשימו את הקוריאנים שהם לא עושים די לוודא שהכימיקלים לא יגיעו למדינות צוררות שהשתמשו בהן לייצור נשק. אבל בפועל הסיפור הזה קצת יותר מורכב ונוגע בנימי הרגש הלאומיים של שתי המדינות. אילבוני קמבון ג'וצ'ינן. ‫אישימל יוג'י אופשי, פונמיון אגו, ‫מיונבקן צ'נגוי וסעשירי קנגו היעמידה. ‫כרונה, הנגוי סוצ'ל תונג'י ג'דו מיוב, ‫ינגוקן שילה כואנגי חסון דן, ‫אילבון צ'גי נסאונן, ‫קנבון ג'וצ'י סיונן מודו קנגוגה אופסמידה. בסאול טוענים כי הצד של טוקיו הוא למעשה נקמה על פסיקות של בתי משפט קוריאנים שחייבו חברות יפניות לשלם פיצויים לקוריאנים שהועסקו בעבודות כפייה בזמן הכיבוש היפני בחצי האי. צויגה אוקיי, איזה מרהנדה, תוכנית אונדונגן מוטדו, פולמי אונדונגן היעזי ענרה, נסינגגי תרוסו איזה פולמי אונדונגן שצפקה ודסמידה. למרות המתיחות ארוכת השנים, בין יפן לקוריאה הדרומית מתקיימים כיום קשרים מלאים. בשנה שעברה ביקרו ביפן יותר משבעה מיליון אזרחים קוריאנים, אבל עכשיו גם הם משתתפים בחרם. תראו למשל את הבחור הזה, לי סנג וון. הוא וחברו כבר קנו כרטיסים ליפן, כעת הם מתכננים לטוס ליעד אחר. 한국 국민들이 이렇게 이런 생각을 가지고 이런 행동을 한다라는 것을 그들한테 보여주는 게 되게 의미가 있다고 생각해요. 이게 경제적으로 얼마나 בינתיים נראה שהסכסוך הנוכחי לא גורם לבעיות כלכליות חמורות, אבל השאלה הגדולה היא מה יקרה בהמשך, ועם ארצות הברית, בעלת ברית קרובה של שתי המדינות, תתערב. Personally, I think that that probability is very low, because it is America first, and the rest of the world, that's your problem. בשבועות הקרובים עתידים היפנים והקוריאנים להמשיך לדון בחסות ארגון הסחר העולמי, ואנחנו רק יכולים לקוות שהסכסוך האסייתי לא יפגע בסופו של דבר גם בכיס שלנו.